אם הילד שלכם סובל מניתוק, דה-פרסונליזציה, דה-ריאליזציה, תחושה של ריחוף, תחושה מוזרה, הוא אומר לכם, אני מרגיש מוזר, משהו שונה קורה איתי, אני לא יודע מה קורה לי. אתם בעצם מאתרים שיש שם איזושהי בעיה נפשית, ואתם לא יודעים איך לעזור לילד שלכם. אז בסרטון הבא אני רוצה לתת ככה הכוונה מה לעשות ומה לא לעשות כדי לעזור לילד שלכם. אז בואו נעשה פתיח קצר ונתחיל. שלום וברוכים השבים לערוץ היוטיוב שלי, אני בר הדדי ואני מאמנת להתמודדות עם חרדה, דיכאון, דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה. ופה בסרטון אני רוצה לתת הדרכה והכוונה להורים שהילדים שלהם סובלים מניתוק, דה-פרסונליזציה, דה-ריאליזציה, חרדות, דיכאון וכל עניין נפשי אחר. אז דבר ראשון, כהורים, הדבר הכי טוב שאתם יכולים לעשות זה לחבק, זה לתמוך, זה לתת אהבה, לתת ביטחון. הכי חשוב זה לתת לילד את תחושת הביטחון שהוא מוגן, הכל בסדר איתו. אם אתם תיכנסו לפאניקה ולהיסטריה, ויצא לי לראות כבר מקרים כאלה שהורים באמת עשו מזבוב פיל, נכנסו להיסטריה הרבה יותר גדולה מהילד, נכנסו ללחץ, מה קורה לילד שלי, מה קורה לו, אוי ואבוי, אני מאבדת את הילד שלי. הילד נכנס הרבה יותר לפאניקה, מה שהגביר את התסמינים, מה שהגביר את המצב. המצב הזה נגרם בגלל שיש תחושה פנימית שאני לא מוגן, משהו יכול לפגוע בי. ולכן פי כמה וכמה חשוב כאן יותר שההורים כן ייתנו את תחושת המוגנות של אנחנו פה להגן עליך, אנחנו פה לשמור עליך, לא יקרה לך שום דבר רע, הכל בסדר, אנחנו דואגים לך. יחד עם זאת צריך להיזהר משני דברים עיקריים. הדבר הראשון, לא לקחת אחריות על הבעיה של הילד. כדי להתמודד עם עניינים נפשיים ודברים רגשיים, צריך לפתור את זה בן אדם בינו לבין עצמו, עם מטפל, איש מקצוע, ואף אחד אחר לא יכול לפתור את זה עבורו. אם בן אדם לא רוצה, לא מוכן לטיפול, אז לא משנה איזה מטפל יהיה הכי טוב בעולם, הוא לא יוכל לפתור את הבעיה בגלל שהצד השני, המטופל, שאמור להיות הצד האקטיבי, נמצא בהתנגדות. ולכן חשוב שכהורים אתם לא תיקחו את האחריות, כי אם אתם תיקחו את האחריות ואתם תהיו הצד האקטיבי, באופן אוטומטי הילד שלכם שהוא המטופל יהפוך לצד פסיבי, שלא לוקח אחריות על הבעיה, שמרים ידיים, שלא מחפש טיפול, שלא אקטיבי בטיפול, שלא נוכח בטיפול, וזה טעות חמורה מכיוון שזה לא יעזור לטפל בבעיה. חשוב מאוד שהילד שהוא זה שסובל מהבעיה, יהיה הצד האקטיבי בדבר הזה, שהוא זה שיחפש את הטיפול, שהוא זה שיגיד מה הוא רוצה, מה הוא צריך, שהוא יהיה בתוך זה, ואתם תיתנו לו את התמיכה מאחור. אתם יכולים לתת לו את התמיכה של אוזן קשבת, עזרה כלכלית, לקחת אותו למטפלים, להציע להתקשר למטפלים, להציע לבדוק, וכל דבר אתם שואלים ואתם מציעים, ואם הוא אומר לא, או שהוא לא יודע, בסדר, אתם פה לדבר, להקשיב, באמת לתת את התמיכה שאתם יכולים. מה שחשוב זה להיזהר, לא לקחת את האחריות על הבעיה, אף על פי שאתם מאוד רוצים כהורים, הרבה פעמים כהורים אנחנו רוצים לפתור לילדים את הבעיות, אנחנו לפתור להם, אנחנו לעשות בשבילם, ובמקרה הזה אנחנו לא יכולים לעשות בשבילם. אף אדם בעולם לא יכול לעשות את התהליך הזה עבורם, עבור כל מטופל. כל מטופל שיש לו איזשהו עניין נפשי, רגשי, חייב להיות האקטיבי בסיפור ולקחת אחריות ולהראות נוכחות ועם מוטיבציה להיות בעצם נוכח בטיפול ולקחת באמת אחריות על הבעיה. הדבר השני שצריך להיזהר ממנו זה לא לתת יותר מדי תשומת לב ודברים חיוביים, לא לעודד את המצב הזה. זאת אומרת, אנחנו פה לתת אוזן קשבת ולתמוך ולעזור כלכלית, טכנית, מה שצריך, אנחנו פה באמת לעזור. יחד עם זאת צריך להיזהר, לא לתת פתאום אמפתיה יתר על המידה, ולפנק יותר מדי, ופתאום לגונן יותר מדי, לא לתת יותר מדי תשומת לב חיובית, מכיוון שאז מה שיכול לקרות זה שהילד בעצם בתת מודע שלו יקבל מידע שהוא יגיד, אני מקבל עכשיו דברים חיוביים, אני מקבל יותר אהבה, יותר תשומת לב, אני פתאום לא צריך לעשות את מטלות הבית, פתאום מפנקים אותי, מתייחסים אליי יותר טוב. התת מודע יבין שהמצב הנוכחי הוא מצב טוב, ואז מה שיכול לקרות זה שהמצב יכול להשתמר, שהבן אדם פשוט יחיה את הסיפור הזה, כי זה משרת אותו וזה ייצור לו דפוסים
שכביכול אוהבים אותו יותר כשהוא נמצא במצב הזה, או כשהוא סובל, או כשיש לו בעיה נפשית, ואז זה יכול ליצור דפוסים שיפגעו בו, ולכן צריך להיזהר ולא לתת יותר מדי תשומת לב, ולא לעודד את זה יותר מדי עם כל מיני צ'ופרים חיוביים. צריך להיזהר ובאמת להיות שם לתת את התמיכה, המעטפת, אוזן קשבת, ויחד עם זאת לא לעודד יותר מדי ולא לתת יותר מדי תוספים חיוביים כדי לא לעודד את זה שהמצב הזה יישאר. במידה ואתם חוששים שהילד עשוי או עלול לפגוע בעצמו או לפגוע באחרים, אל תחכו, קשו איתו מיידית לפסיכיאטר. אם אתם חוששים ברמה מאוד מאוד גבוהה, לקחת ישר לבית חולים פסיכיאטרי. היום בהרבה בתי חולים רגילים יש גם בית חולים פסיכיאטרי. הם יעשו לו אבחון לבדוק האם הוא מסוכן לעצמו או מסוכן לאחרים, ובמידה וימצא שהוא מסוכן לעצמו או לאחרים, ישאירו אותו בהשגחה ויתנו לו טיפול חירום כדי לאזן אותו. עד שהוא יפסיק להיות מסוכן לעצמו או לאחרים, ואז יהיה אפשר לשחרר אותו. עם זאת, חשוב להדגיש, הרבה הורים וגם ילדים ובכלל אנשים בכללי מאוד חוששים מבתי חולים פסיכיאטריים, או שהם חושבים שבית חולים פסיכיאטרי פשוט יפתור את הבעיה. צריך להבין שבית חולים פסיכיאטרי זה כמו בית חולים רגיל. בית חולים רגיל משאיר לאשפוז רק במצבי חירום, הוא לא נותן טיפול מלא, הוא נותן טיפול חירום ומשחרר להמשך טיפול. כך לדוגמה, אדם ששבר את הרגל, בבית חולים אולי ישימו גבס, אבל אז ישחררו למעקב והמשך טיפול ופיזיותרפיה וכל הדבר הזה, בעצם השיקום בקופת החולים מול הרופא המטפל. כך גם אותו דבר בבית חולים פסיכיאטרי, מגיעים במצב חירום, הצוות הרפואי יעזור לתת מענה חירום כרגע, לאזן, אבל אחר כך הטיפול עצמו, לטפל בבעיה, בגורם לדיכאון, לחרדה, לניתוק, למה שזה לא יהיה, ממשיכים מול הפסיכיאטר המטפל, והמטפל, הפסיכולוג, המאמן, לא משנה, איש הטיפול שעוזר במצב הזה. בנוסף, מי שחושש מזה ואומר, אימא'לה, מה יעשו לי שם? בסופו של דבר, המטרה של הצוות הרפואי זה לעזור לכם להתאזן. נכון, זה יכול להיות לא נעים, זה לא כיף, זה לא איזה מסיבה, זה לא איזה חוויה כיפית. גם בית חולים רגיל זה לא דבר כזה כיף, אבל עדיין אין סיבה לחשוש, אין סיבה לפחד. האנשים שם באים לעזור לאחרים, הם באים כדי לעזור לכם, המטרה שלהם זה לעזור. הם באים לעזור, לתת איזשהו איזון ראשוני, ואז לשחרר אתכם, להמשיך בחיים שלכם. לכן אין ממה לחשוש, אך יחד עם זאת, לא לתלות תקוות שאשפוז פסיכיאטרי יפתור את כל בעיות החיים, כי זה לא נכון, הם בעצם נותנים את המענה חירום, בדיוק כמו בית חולים רגיל, במידה ויש מצב חירום שמסכן חיים, ולאחר מכן הם משחררים להמשך טיפול מול הפסיכיאטר, הפסיכולוג, המטפל וכו'. אם הסרטון הזה עזר לכם, אז תעשו לייק ותשאירו תגובה על מנת שזה יגיע לעוד אנשים ויוכל לעזור גם להם. אם עדיין לא לחצתם להירשם כמנוי, לחצו עכשיו להירשם כמנוי, וניפגש בסרטון הבא. ביי!